היא מצילה ממוות. היא שקולה כנגד כל המצוות. היא מקרבת את הגאולה. כולנו מכירים את מצוות הצדקה ומשתדלים בה. אבל יש משהו מפתיע לגביה. נתחיל רגע קצר מהמצווה הבסיסית. כי יהיה בך אביון, לא תאמץ את לבבך, ולא תקפוץ את ידך מאחיך האביון. כי פתוח תפתח את ידך לו, והעוות תעביתנו, די מחסורו אשר יחסר לו. אפשר להרגיש פיזית את התהליך, לא לאמץ את הלב, לא לקפוץ את היד, לפתוח אותה. חכמינו קובעים סכומים שיש לתת לעני, ומקובל לתת מעשר מהרווחים שלנו לעניים. ועכשיו לנתון המפתיע. חשבתם פעם לפנק מישהו ברכב יוקרתי, בעוזר אישי צמוד? הפסוק אומר, די מחסורו אשר יחסר לו. מה שחסר לעני אתה מצווה להשלים לו. וחכמים אומרים, הכל לפי כבודו. אפילו סוס לרכב עליו ועבד לרוץ לפניו. האיש היה עשיר וירד מנכסיו. אם אתה ברמה כלכלית שתוכל לממן לו את זה, אתה מחויב לתת לו את זה. לא תמיד זה יקרה בפועל, כי יש עניים יותר נצרכים ממנו וכו'. אבל יש כאן מסר. התורה מחנכת אותנו לחשוב מה חסר לו. זה לא מה שאתה חושב שהוא צריך. לא הולכים לפי איזה סולם עוני אובייקטיבי. ושימו לב להגדרה של צדקה אצל ספר החינוך. כל המהנה את חברו, בין בממון, בין במאכל, או בשאר צרכיו, או אפילו בדברים טובים, דברי ניחומים, בכלל מצוות הצדקה היא ושכרו הרבה מאוד. וואו, כל מילוי חיסרון של האחר זו צדקה. אם אני משמחת מישהו, זה בכלל מצוות צדקה. בואו, זה לא במקום לתת כסף, זה בנוסף. ומכאן לחיי היום-יום שלנו. לא בטוח שנוכל לממן טסלה חדשה לכל מי שהייתה לו וירד מנכסיו, אבל חיוך למישהו, מילה טובה או שתיים, הקשבה למועקה של מישהו, להכין ארוחה טובה למישהו, להנות אותו במאכל. לכל אחד יש את העבד לרוץ לפניו שלו. זה דבר שהוא כל כך צריך וזאת תהיה ממש מצוות צדקה לתת לו את זה. אולי מכאן נבין גם את דברי התהילים המהללים את מי שעושה צדקה בכל עת. כזאת צדקה אפשר לעשות כמעט תמיד, בכל עת. אז אולי כדאי להסתכל על מי שמולי ולשאול את עצמי, מה העבד לרוץ לפניו שלו? בהצלחה.